מה אתה לא יודע? אני לא יודע, אבל איפה אמא שלי? מה זאת אומרת אתה לא יודע? איפה אני עכשיו? אני לא כאן. אני לא כאן? את הולכת עכשיו. אתה רוצה שאני אלך? כן. אז ביי, אני הולכת. לא. לא. להביא ספר? תגיד לבב. יש איזה ספר מיוחד שאתה רוצה, אורי? לא בובי. בובי לך? בואו נראה. בובי, where are you? בובי לא לנג. בובי לנג. אני רוצה את זה. אמא בא לבוגילה. מה יש לנו לאכול בבית? זה באנגלית.